היי לכולם, כאן אביב וליה. עכשיו אנחנו במטבח שלי ונראה לכם איך אנחנו מכינים ארוחה נחמדה לבית ספר גם בתוך הסדרה שלנו של חזרה לבית ספר שיש לי בתיק, יש לליה בתיק וכל מיני DIY ודברים כאלו. אוקיי, אז נוציא את זה מזה מהמסגרת ואפשר לשים בזה כל מיני גבינות וכאלה כי אז זה לא דולף, כי יש לא רואים את זה. כן, עכשיו רואים. נראה. זה הפוקס, נכון? וואי, זה איכות צילום ממש טובה. שמים בצד. ויש לנו את החלק הזה שהוצאנו. עכשיו, ממה נתחיל? מלסדר את שני החלקים האלה. אוקיי. אז ניקח ענבים. נשטוף אותם, שזה ייקח זמן שנשטוף אחר כך. אני שנייה לוקחת קצת ענבים. הנה, כמו שאתם רואים כאן. נראה לי אם אתם רואים. הנה עכשיו. אני יותר אוהבת ענבים סגולים. רק אין לי. כן. לי אוהבת ענבים רגילים. לא אכפת לי כל כך באמת. אבל סגול גם יותר בריא. אוקיי, אז עם הענבים גמרנו. אתם יכולים גם לשים כל פרי אחר שאתם אוהבים. תפוחים, בננות. אז לקחתי ענבים. עכשיו אני שמתי אותם כאן, וזה יוצא ממש חמוד. עכשיו נשתמש בקרקרים. אביב, אם את תואילי בטובך לעשות את זה. לפתוח את הקרקרים. עכשיו נלך לשטוף את הקרקרים, סתם. בינתיים אני אקח, קראתי את הגויה. גבינה, קוטג'. בינתיים אני אעשה את זה עד שאני אפתח. צריך כפית. לא נורא, גם נצטקים עכשיו. ואני אשים כאן. אוי, נפל לי על הענבים. לא נורא, ענבים עם קוטג' זה אחלה. באמת? לא. אז למה את סתם אומרת? כן. אוקיי, אז ניקח חתיכות בגט, וכמו שאמרתי, אם אתם שומעים רעשים. עצורי. רעשים. אוקיי, אביב, שכחתי לקחת עוד משהו. זה. אוקיי. התאורה בסדר? תגידו בתגובות. תאורה טובה. רואים את זה כזה מבריק. אוקיי, ניקח את הלחם הראשון. לקחנו חתיכה קטנה כי הרי עכשיו חופש גדול. ואנחנו נכין גם שני סנדוויצ'ים, אנחנו חושבות, כן. אנחנו רוצות לומר עדכון שעוד לא הספקנו לפתוח באתר, שבקרוב יהיה לנו גם סרטון מתנות. אבל זה לא עוד... כאילו זה שאני אחזור מחול, אני קונה להביא כבר מחול. ואני אקנה לה משהו בארץ, בקניון. בקניון. זה נשמע כן. כן, אז אני אקנה לך טופ 10, תקנה לי איזה משהו בחול. ונגמור רגע, אבל כמה החלטנו? 60? לא יודעת, נראה כמה יעלה שאני רוצה לקנות לה, כי הוא שווה ברמות על. מה? לא מגלה. אז תודיעי לי בכמה כסף. וזה מהגיוטי. הביצת שוקולד שדיברנו עליה? לא. ביצת שוקולד זה מגניב. אבל רגע, את רוצה לקנות אז ביצת שוקולד בסוף? את באמצע סרטון. אוקיי, אז גמרנו לקרוא עם זה. סידרנו כאן את הסנדוויצ'ים. עכשיו אוי, כל חזרה לקופסה שאני לא יכולה לפתוח. אבל לא וארוחה. גמרנו. אז ביי.